כן, טוב, אנחנו עדיין ממתינים כאן לראות את היירוט עצמו. אולי על רקע הדברים האלה גם נחזור למה שפתחנו, וזו המדיניות המקלה של, של ישראל. אגב, לפי החשבון שלי כבר היינו צריכים לראות את אחד המיירטים מאזור גולקן יותר. הנה. כן, יכולנו לראות כאן בשידור חי את שני המיירטים יוצאים לכיוון הרקטה. זה נראה כאילו יירוט ממש מעל המקום שבו אנחנו נמצאים כרגע. זה הרושם שמתקבל. אנחנו ברשותכם נוריד פרופיל מחשש לרסיסים, מבקש מאורן הצלם. אורן, בוא רד לידינו, רד. אמיר, אנחנו... אורן, רד לידינו, היירוט היה ממש מעלינו בדקות האחרונות. ונשוב אליכם, אמיר. מיכל, אנחנו בסדר, תישארו איתנו בשידור כל הזמן. מיכל, אנחנו בסדר, אנחנו נצמדנו לקרקע. הזמן המשוער הוא צריך להישאר עוד כעשר דקות עד שהרסיסים נופלים. שמענו כאן את הפיצוץ, זה נראה כמו יירוט של רקטה אחת כאן ממש מעל המקום שבו אנחנו נמצאים. אני אחזור אל מול המצלמה ואולי נחזור אל הדיווח. נבקש אולי רק מהתאורן שירים כאן את הפנס. בסדר, תודה אנחנו רבה. רואים אותך ומסתפקים גם בתנאים האלה. טוב, בואו נחזור לדיווח. נחזור לדיווח שפתחנו בו, דיברנו על המדיניות המקלה של צה"ל בכל מה שקשור לתקיפת מטרות ברצועת עזה. במהלך היום הזה צה"ל מעביר הודעות גם בקרוזים, גם ב-SMS, גם בטלפונים לתושבי רצועת עזה, ובהודעות האלה נאמר כך: כל מי שבביתו או בקרבת ביתו תהיה פעילות צבאית כלפי ישראל, ירי כזה או אחר, או לחילופין חדרי שליטה של חמאס, נקודות מפגש, כל בית כזה יהפוך למטרה באופן מיידי. המטרה של המסר הזה לאוכלוסייה האזרחית היא ברורה מאוד. קודם כל ללחוץ על חמאס, ללחוץ על חמאס מלמטה, מכיוון האוכלוסייה עצמה, וגם כדי לאפשר לישראל לתקוף באופן מהיר מאוד מטרות שמזוהות בזמן אמת. ראינו את זה, וזה אולי מתקשר למה שעודד תיאר קודם לכן עם התקיפה של הבית רב הקומות באזור תל אל-הווא. תל אל-הווא, אגב, זו שכונה שבנויה כמעט כולה ממבנים רבי קומות. עוד נקודה שאנחנו רוצים להדגיש, הכוננות המאוד גבוהה של צה"ל לאורך היישובים באזור עוטף עזה. בצה"ל, במערכת הביטחון, מבינים שחמאס לקראת אולי, כמו שעודד אומר, לקראת חידוש השיחות על הפסקת אש, מנסה להשיג איזשהו הישג, וכדי להשיג איזשהו הישג הוא ינסה לבצע פיגוע ראווה, בין אם זה חדירה לתוך שטח ישראל, בין אם זה איזשהו פיגוע ימי, או אולי אחת האופציות האוויריות, מלט נפץ או כל דרך אחרת להגיע לישראל מהאוויר. ולכן אנחנו רואים כוננות מאוד גבוהה לאורך היישובים בעוטף עזה, כוננות גבוהה מאוד של חיל הים לאורך החופים, וכך גם כל מערכות הגילוי של חיל האוויר. כך שאנחנו מדברים, אפשר לומר ביממה האחרונה, לסכם ולומר כך: כוננות גבוהה מאוד מחשש לפיגוע של חמאס, ובמקביל המשך התקיפות האוויריות כדי להפעיל לחץ על חמאס, גם דרך תקיפות וגם דרך האוכלוסייה, דרך אותה אזהרה. נזכיר את המניין, כרגע אנחנו עומדים על כ-300,000 פליטים שנמצאים במתקנים של אונר"א ברצועת עזה. אמיר, תודה. אנחנו רוצים להרגיע גם את הבטן המתהפכת שלנו. אנא שוב אלינו בהמשך. חוזרים אלייך, איילה חסון באולפן.